שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי, הרביעי למרס 2016. היום הירח בגדי במשושלת נפטון, במשושלת קרס ולשמש, שכביכול אלה השפעות מאוד חיוביות, מאוד טובות, ובאמת הבוקר שלנו, בוקר יום שישי, יכול להיות נעים ויכול להיות נחמד. סליחה. אתם זוכרים שבימים האחרונים אנחנו מדברים על תמה שקורית בשמיים, שמדברת על זה שוונוס בדלי במשושל האורנוס 150 ליופיטר, על האחריות שלנו למצוא סיפוק מחודש בתוך מערכת היחסים שלנו, בתוך מערכות היחסים שלנו בחיים. והתמה הזאת ממשיכה איתנו גם היום, אבל היום אנחנו צריכים מאוד להיזהר, כי אמנם הבוקר הזה יכול להיות נעים, הוא יכול להיות בסדר, אפילו פי שאנחנו טיפה רגישים מהרגיל, אבל מהר מאוד בצהריים כבר נושאים של תמיכה ודרמה יכולים לעלות על פני השטח. הטרנזיט המרכזי של היום הוא הצמידות בין הירח לפלוטו. זה זמן שבו הדרמה יכולה להתלקח בחיים שלנו, זמן שבו אנחנו יכולים להוציא דברים מפרופורציות, קצת להיות אובססיביים, יכולים להיפגע מאוד בקלות, יכולים גם להיות נקמניים. אנחנו צריכים להיזהר לא לשבור את הכלים ביום הזה. מאוד מאוד חשוב. הצמידות הזאת תגיע לסיעה פחות או יותר ב-4 אחרי הצהריים, ומתווסף אליה גם מרובה לאורנוס בשעה 6 אחר הצהריים, 6 בערב, שמדבר על זה שברגע שאנחנו מרגישים שפוגעים לנו באותנטיות, שפוגעים לנו באוטונומיה שלנו, בייחודיות שלנו, באינדיבידואליות שלנו, אנחנו יכולים להתלקח. אז זה מוסיף לצמידות הזאת לפלוטו, ועוד פעם אנחנו צריכים להיזהר מזה. החדשות הטובות הן שבלילה, בערב, הכל כבר נרגע, יש משולש ליופיטר בשמיים שמביא איתו מצב רוח טוב, מביא איתו הליכה קדימה במקום להתקע על הקטנות, תחושה של נדיבות לב ושל אומץ ושל שמחה שיכולה להרגיע לגמרי את הדברים, ומצטרף אליהם ממש מאוחר בלילה, בסביבות 12 בלילה, גם משושל חירון שמדבר על התגברות, על משברים נפשיים ורגשיים ועל נקודות כואבות שנמצאות בתוכנו כבר הרבה זמן. אז יום קצת תרפיוטי לפנינו. הערה קטנה לפני שאנחנו מסיימים. מרקורי אוטוטו נכנס לדגים, הוא עומד בשמיים במרובה למרס. כל זה מצטרף גם המרובה בין הירח ופלוטו ואורנוס היום. זה זמן שחשוב להיזהר מתאונות, גם פיזיות, גם מילוליות, ולהיזהר במיוחד בדרכים, חברים. אם אתם על הכבישים, להיזהר בימים הקרובים. תודה רבה שהקשבתם, שיהיה לנו שבת שלום, נתראה מחר, להתראות.